פחד כאילו מתי שיתגלה האמת, שידעו באמת. אז תגיד להם את האמת. עכשיו אני מנסה להגיד להם את האמת, לפי המעשים שאני עושה, הם חושבים עליי את מה שהם חושבים, לפי מה שהם חווים ממני, לפי המעשים שאני עושה בשטח. עכשיו אני חושב שמה שאני עושה בשטח לא מחייב את זה שאני כזה טוב. אז מה השאלה? למה הם חושבים עליך את מה שהם חושבים עליך, למרות שאתה לא חושב את זה? נכון. מה האינטרס שלהם לחשוב עליך משהו שהוא לא נכון? אני לא חושב שזה נקודה. אני חושב שהנקודה היא... אתה רוצה שהם ישנו את דעתם? מה אתה רוצה, שהם יחשבו עליך את מה שאתה רוצה? יש שני דברים. האם מה שאני חושב על עצמי הוא תואם את המעשים שלי, את האמת? זה לא משנה, עזוב, זה לא משנה. מה אתה רוצה שהם יחשבו, זה מה שמשנה. לא אכפת לי מה האמת, האמת לא מעניינת. מה אתה רוצה שהם יחשבו? שנייה. יכול להיות שמה שאני חושב הוא הטעות. שמעת מה אמרתי? יכול להיות שמה שהם חושבים זה נכון. אבל שמעת, זה לא משנה מה האמת. זה משנה מה האמת. מה אכפת לך מה האמת? רגע, זה משנה מה האמת, כי אם באמת אני טוב, ואז אני גורם להם לחשוב מה שאני חושב שאני רע. אז אתה עוד לא החלטת מה אתה רוצה שהם יחשבו עליך, כי אתה עוד לא יודע מה האמת. נכון, זה העניין. אוקיי, אז קודם כל צריך לראות מה האמת. אז איך אתה יודע מה האמת? אני מבחינתי יודע שהאמת היא שאני לא כזה טוב. וכל המסביב חושבים שאני כן טוב. לפי המעשים אומרים לי, בוא נה, אתה כן טוב. עכשיו אני אומר להם, תקשיבו, אני לא כזה טוב. וזה מתנגש לי גם זה לזה. הוא מדבר על מצב שנותנים יותר מדי קרדיט ומאשימים אותו אחר כך על משהו שלא קרה. קוראים לך, אם אתה סופרמן, למה לא עשית ככה וככה? הוא אומר, לא, אני לא סופרמן. לא, אבל למה לא עשית ככה וככה? אבל אני לא סופרמן, אני אומר לך. לא, אני מבין לאן אתה הולך, אני מבין אתה הולך, אבל תפריד בין השתיים, זה לא הקטע. תעצור. אתה, יש לך שני שלבים. אחד, לגבש מה אתה רוצה שהם יחשבו עליך. שתיים, איך לגרום לזה לקרות. לא, אני רוצה לגבש מה אני רוצה, בוא נגיד, לתאם את מה אני חושב על עצמי. מה אכפת לך מה אתה חושב על עצמך? כי אז יהיה לי יותר קל. הנה, עוד פעם התחלנו, כי אז יהיה לי יותר קל. מה אתה רוצה? לא מה יהיה לך יותר קל. אני רוצה לדעת את האמת, מה האמת? לגביך? כן. מה אכפת לך באמת לגביך? כי אז יהיה לי יותר קל. אז מה אתה רוצה בסוף? זה לשם, אני אומר לך. לשם מה? לשם? לשם זה. לשכנע אותם. לא, אני לא רוצה לשכנע אף אחד בזה. אני רוצה לדעת אם אני דובר אמת או אין דובר אמת. למה אתה רוצה לדעת את זה? סתם, כבר לא יודעת. לא, כי אז אני יכול לתפוס צד. למה לך לתפוס צד? אתה כבר בצד מסוים. לא, אני לא בצד מסוים. אתה בצד שלך, אני בצד שלהם. כן, אבל מה האמת? מה אכפת לך מה האמת אבל? למה? כי אם האמת היא שלי נכונה. כן. אז אני אוכל לשכנע אותם. תקשיבו, זה האמת. אז מה אתה רוצה לשכנע אותם? לא, אתה לא מבין. אני רוצה לדעת מה האמת. ואז כשאני יודע מה האמת, אני רוצה לשכנע אותם או אותי. בוא נראה מה האמת. אתה אומר, אתה לא רוצה להיות איתם בקונפליקט, ואו שתדע שהאמת היא שלהם, ואז תסכים איתם, או שתדע שהאמת היא שלך, ואז צריך יותר קל לשכנע אותם. אותי. את עצמך, סליחה. בדיוק. זאת אומרת, שמה אתה רוצה לא להיות איתם בקונפליקט? זאת אומרת, אתם חושבים דבר מסוים, אתה חושב דבר אחר, אתה אומר, אני לא רוצה את הקונפליקט הזה. או שאני אגלה שהאמת היא שהם צודקים, אני אסכים איתם, או שהאמת היא שאני צודק, ואז אני אשכנע אותם. יפה, זה בדיוק מה שאני רוצה לעשות. אוקיי, בסדר, אני לא רוצה את הקונפליקט. אוקיי, אז מה עושים דבר ראשון? איך בודקים מה האמת? אני אסביר לך. אתה חושב על עצמך דבר מסוים, או חושבים דבר אחר? כן. תשאל את עצמך למה חושבים את זה? למה חושבים אותם שהם חושבים עליך? כי יש להם רצונות, ואני מספק להם את הרצונות בצורה הכי טובה שיכולה להיות. אוקיי, אז אולי אתה באמת מה שהם חושבים עליך. אז למה אתה לא חושב עליך? ולכן הם חושבים עליך שאתה X. כן. ואז מה האמת? שאתה X, לא? מבחינתם. שנייה. אתה בעצם, שנייה. אם מישהו אומר, אם אתה אומר, אני לא סופרמן, ומישהו אומר לך, מבחינתי אתה סופרמן, הוא לא אמר לך, אתה סופרמן, הוא אמר לך, מבחינתי, ביחס למה שאני רוצה, מילאת לי את הרצון. יש פה קונפליקט? רגע, יש פה קונפליקט? אין פה קונפליקט. אין פה קונפליקט, אבל אז, לא, אבל יש פה קונפליקט. אתה אומר, אני לא סופרמן, ביחס אליו, אני סופרמן. כן, אבל ואז הם יוצרים קונפליקט ביני לבין עצמי. שאני יודע שאני לא סופרמן, בני אחרים, מבחינתם הם סופרמן, מה אכפת לי מה הם חושבים, אבל מבחינתם... לא רגע, אבל אין פה קונפליקט, אבל אין פה קונפליקט בכלל, אין פה קונפליקט. אתה אומר למישהו, אני לא יכול לעזור לך בהכל, הוא אומר לך, אבל ביחס למה שאני צריך, אתה יכול לעזור לי בהכל. אוקיי, אז מה הבעיה? אז מה הבעיה באמת? לא יודע, אין פה קונפליקט אפילו. אבל אני כן מרגיש בבעיה. אין סתירה, גם הם יכולים להגיד לך נכון, אתה לא סופרמן, אבל ביחס למה שאנחנו צריכים, אתה סופרמן.
איפה פה הסתירה? אז למה אני מרגיש עדיין... לא, קודם כל הבנת שלכאורה אין סתירה, כי אמרת, מבחינתם אני... אז מבחינתם, גם אתה יכול להסכים שמבחינתם אתה. אוקיי, אני מסכים איתך. לא שאתה חושב שהם חושבים שאתה סופרמן, אלא ביחס למה שהם רוצים, אתה סופר, אתה באמת סופרמן ביחס למה שהם רוצים. אני מסכים איתך. אז למה זה גורם לי... לקצר. כן, להרגיש... אז בוא נבדוק מה האמת. אוקיי, זאת אומרת שזה גם לא בטוח שמה שמפריע לך זה הקונפליקט בין מה שהם חושבים עליך ומה שאתה חושב על עצמך. יש פה משהו נוסף שמפריע לך בסיפור. אם נכנס לעומק, אז אני אגיד, אני מרגיש שאני מספיק טוב, ואני אומר, אבל זה לא זה, יש קונטרה מבחוץ שאני טוב, ואני יודע שלא. אתה מבין משהו כזה? יש קונטרה שאתה טוב ביחס למה שהם רוצים, או ביחס למה שאתה באמת? ושאתה מפחד שאם הם חושבים שאתה מה שהם רוצים, זה יגרום להם לחשוב שאתה באופן כללי סופרמן. מה הם? הם רוצים דברים מסוימים. אוקיי. עכשיו, לבינתיים, למה שהם רוצים, אני סופרמן. אני יודע שיכול להיות שיהיה להם רצונות... שבינתיים למה שהם רוצים הם סופרמן. בינתיים. אוקיי. אבל יכול להיות שיהיה להם רצונות עוד מעט, שאני כבר לא אהיה סופרמן בשביל זה. זאת אומרת, מה הסיפור שלך? לך יש בכלל סיפור אחר. הסיפור שלך הוא שמישהו נותן לך קרדיט שעשה סופרמן. אבל לא נעים לך להגיד לו, תקשיב, אני לא סופרמן. לא נעים לך להיות תקשיב, נכון שאתה לך את זה וזה, אבל לא יכול לתת את זה וזה, כי זה כיף לשחק אותה סופרמן. אתה אומר, אבל הכיף לשחק אותה סופרמן, תכף יחשפו אותו. נכון. זה פשר העניין. כי לכאורה. אין בעיה, בן אדם נכנס לחנות עם רשימה. הוא מתחיל, אומר, שואל את המוכר, איפה זה, אמר לו שם, איפה זה שם, איפה זה שם, איפה זה שם. הוא אומר, וואלה, יש פה כל מה שאני רוצה. הוא אומר לו, תקשיב, זה לא כל מה שאתה רוצה, אבל את זה יש. פתרנו את הבעיה. אבל אם הוא מוכר, אה, איזה כיף, כן, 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 נכון, כל מה שאתה רוצה יש. תכף תגיד לו, טוב, אז למה אין פה את זה, ולמה אין פה את זה? עכשיו, אתה צריך לבחור, אתה צריך לבחור מה אתה מעדיף. אתה מעדיף ללכת עם התחושה של סופרמן, שאתה יודע שתכף יקשו לך להציל מישהו ולא תוכל, או להגיד, או לוותר על הדרגה של הסופרמן, אבל להגיד, טוב, פחות לבקשו ממני. סבבה, אבל אתה שם דגש על משהו שהוא לא באמת חשוב לי, אני לא מעניין אותי על סופרמן או לא סופרמן, אני הייתי מעדיף שיחשבו עליי בתור כמה שפחות. אז תגיד להם את זה, אז תגיד להם את זה, מה הבעיה? אני מנסה. אתה לא באמת מנסה. אני אומר לך, תקשיב, אפילו בעברית פשוטה, בפשט. כן, זה הבעיה שזה בפשט. תקשיבו. כן. לא, אגיד, אני רציני לגמרי. תקשיבו, אני ככה וככה וככה, ושאמרו לי בסדר. ובינתיים, בינתיים זה מתפתח ומתפתח, אתה מבין? ואני אומר להם, חבר'ה, אני ככה וככה, אז מה אכפת לך, אז מה הבעיה? אמרת להם מראש, תקשיבו זה וזה, אני לא יכול לספק, מה אכפת לך? תגיד לו מראש, תקשיב, אני יכול לספק לך הכל חוץ מזה וזה, או עד רעה מסוימת, או אל תתפלא, כל פעם שהוא אומר לך תודה, תודה, וזה מלחיץ אותך, תגיד לו, אוקיי, אבל אל תתפלא, אם אחד יגיד לך שאני לא יכול. תחתים אותו על מסמך, אני יודע שהוא לא יכול לתת לי הכל. לא הכל, מה הבעיה? אני תכף דמיון למה זה. מה הבעיה? הבעיה היא שהמפלצת נהיית יותר גדולה ויותר רעבה, ואני צריך להכיל אותה, ואומרים, בינתיים הוא מאכיל אותה, אז בוא ניקח ממנו, הוא מספיק לנו את הרצונות, והוא עומד בה, הוא בינתיים... זה כמו סיפור עם החמור, נכון? שהיה אחד, שיום אחד שכח לתת לחמור שלו אוכל. אז החמור לא לקחה כלום, אתה מבין? ואז הבן אדם קלט, אמר, רגע, יש לי פה פטנט, חסכתי אוכל, והוא עובד. עד שום אחד שהוא לא התרגל, עד שהוא לא אכל בכלל, אמר, עד שהוא התרגל לאכול, הוא מת, אתה מבין? אז אתה כאילו אומר. עכשיו, דווקא המקרה הספציפי, מה שאתה... אתם מבינים את הסיטואציה שלו, הוא בעבודה, ומאמיסים עליו, והוא עומד בזה, ומאמיסים עליו, הוא עומד בזה, והוא מרגיש עוד מעט זה הולך להגיע לקצה, הוא לא רוצה להגיד להם לא, והוא לא רוצה לקרוס, והוא אומר, לא, הנה, אתה טוב, הנה, עובדה שאתה עושה את המשימה. משהו כזה. עכשיו, המקרה הספציפי למה שאנחנו, מה שאתה יודע, בימים האחרונים, זה אני מפריד את זה. כי באופן כללי, כי עדיין סיפקתי את הסחורה ואני עדיין עומד מאחורי כמו שזה. כאילו, אם עדיין זה בסדר, זה לא זה העניין. כמו, באופן כללי, באופן כללי. באופן כללי. אתה מרגיש שהם מעמיסים ומעמיסים ומעמיסים, ואומרים, הנה, עובדה שאתה עומד גם בזה, וגם קודם אמרת לנו שאתה לא יכול. עכשיו אני גם... נכון? כן. ראית את הקטע? כמשהו שאתה יכול, אמרת שאתה לא יכול. אומר לך, כן, אבל גם בשלוש פעמים האחרונות אמרת שאתה כבר לא יכול, שאתה כבר מגיע לקצה. ואני גם יעמוד במה שמתנו לי. אני יודע שאני אעמוד במה שמתנו לי. לכן, מה הפתרון? רגע, אתם הבנתם מה הכשיל אותו פה? על משהו שהוא יכול, והוא לא הולך להילחם עליו, אמר, לא, זה הקו האדום שלי.
אז הוא עבר אותו. זה הקו האדום שלי, ואז הוא עבר אותו, זה הקו האדום, אז הוא אמר, כן, רגע, אבל תכף אני הולך להגיע לקו האדום האמיתי. לכן הכי טוב, להגיד, להחליט איפה הקו האדום, להגיד, שם זה הקו האדום שלי, נגיע לשם עצרתי. סבבה, אני מסכים איתך, אבל מצד שני, אין לי בעיה ללכת לזה. אין לי בעיה ללכת עד אינסוף, עד המוות. אין לי בעיה עם זה. אין לנו, רק תדעו, שיכול להיות שאני יכול בדרך. אין לי בעיה ללכת איתכם. אז מה אכפת לך? אז אמרת את זה. לא, אבל הם ב... אבל מה אכפת לך? מה אכפת לך מהם? מה אכפת לך? טוב, טוב, מהצד שאכפת לך, מה אכפת לך? אני לא מערכים. אני לא מערכים. אמרת, אמרת להם יכול להיות שיום אחד אני לא אעמוד בזה, כן. אמרת? מה אכפת לך? אני לא מערכים. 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 מה אכפת לך? יש לך תשובה? לא בדיוק. טוב, מה אתה רוצה עכשיו? אתה באת, אמרת להם את האמת, תקשיבו, תדעו לכם שאני גם בן אדם, אני עושה את המקסימום שלי, יכול להיות שאני לא, שיום אחד תבקשו, אני לא יכול לעמוד בזה, אמרת את זה. יש לי תחושה שהם לא, הם לא מקשיבים מה שאני אומר. אבל מה אכפת לך? אבל יש תחושה שאתה לא מקשיב למה שאתה אומר, אז בוא תסביר לי מה אכפת לך, מה שהם יחשבו. תגיד, יש לי תחושה שאני... משהו. אני אגיד לך, זה כמו שאתה גם יוצאים בקורה. הנה, אל תמיד לי משל ונמשל, תענה לי לשאלה הזאת. מה אכפת לך שהם לא מקשיבים למה שאתה אומר? אני רוצה שידעו את האמת. למה אתה רוצה שהם ידעו את האמת? כן, זה כל מיני, שיודעים את האמת, אז אני צריך לשקר. אני מרגיש שאני משקר. אתה משקר? במה אתה משקר? אתה משקר? לא, אבל יש לי תחושה כאילו אני משקר. מה אכפת לך? מפריע לך שאם אתה עכשיו אומר מישהו יש פה בור, הוא מתעלם. אתה אומר, הוא מפריע לי, אני מרגיש שאני משקר, כולו מאמין לי. לא, ההפך. אם אתה אומר לי שיש פה בור, הוא מתעלם ממך. אז אתה מרגיש רע מזה שאם הוא לא מאמין לי, אז כנראה שאני משקר. כן, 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 אני מפחד שהוא יטול. בוא נה, תקשיב, יש פה בור. אמרת לו, אז מה אני מבין לך? לא, אני לא רוצה לצאת מדי, לא, אני בסדר. עדיין אכפת לי מה, זאת אומרת. למה? למה שאני אפגע במישהו? אתה פוגע בו, הוא פוגע בעצמו, מה אתה רוצה? אני יכול לפגוע בהם. אבל הוא פוגע בעצמו. זה לא הוא פוגע בעצמו, זה הכל ייפול עליי. חבר'ה, אני אומר להם, חבר'ה, אתם אומרים, כאילו אני יכול לפגוע במישהו. אתה אומר שבסוף עוד יקחו איזו התחייבות עליך, ואז הם עוד ישימו זה וכו' וכו', ועוד נגרם על זה, אז מה הם? אם זה חשוב לך לא לפגוע בהם, וחשוב לך שלא יהיה בלגן, אתה צריך לגרום, כמו שאתה מקצוען במה שאתה עושה, אתה צריך להיות מקצוען ולהבהיר להם, תקשיבו את זה ואת זה ואת זה, לא עושים. ואת זה ואת זה ואת זה אני לא יכול לעשות, אני לא רוצה לעשות, אני לא מעוניין לעשות. אני אגיד לך בדיוק, זה מה שאתה אומר עכשיו, מה שאתה אומר עכשיו. אלא מה, שאף אחד לא מנסה להילחם על להוריד לעצמו את הקרדיט. אתה מבין, אתה כאילו אומר, אל תתנו לו תורמד הקרדיט, כי אני לא רוצה להסתבך, אבל אתה אומר, אבל תשאירו את הקרדיט, זה בסדר. לא. אומר. לא, רק תדעו את האמת, תדעו את האמת, ואני הולך איתכם עד הסוף. רק תדעו את האמת. ואז אתה מוסיף עד הסוף. למה עד הסוף? זה לא עד הסוף. עד הסוף. עד האמצע. למה? עד הסוף. אם זה עד הסוף, אז אתה סופרמן. אני סופרמן, עם איקס ואיז, רק תדעו את הדברים האלה לפני שאני סופרמן. אני אלוהים, בסדר? אבל תדעו, 1, 2, 3, ואז אני אלוהים בשבילים, ואז אני מוכן. אז למה הם לא מקשיבים לזה? כי יותר נוח להם לא להקשיב לזה. כי הם מעדיפים לחשוב שסופרמן לאדם. בינתיים הם שבעים. לא, אבל למה הם לחשוב שאתה סופרמן? כי הם מעדיפים לחשוב שסופרמן לאדם, נכון? זו תחושה טובה לחשוב שסופרמן איתך, למרות שהוא לא סופרמן, נכון? כן. אתה מפחד שמחר ישלחו אותך לבצע משימה שמתאימה רק לסופרמן, כי כיף להם. אז אם זה מספיק חשוב לך, אז אתה תמיד יכול לסרב להם. אתה אומר, לא, אני לא רוצה בכלל להגיע למצב הזה. אז אתה צריך לוודא שהם לא יחשבו שאתה סופרמן. כאילו, תקשיב, עוד פעם אחת שאתה אומר לי שאני סופרמן, אני יודע רק מה שאני יכול לעשות, אני לא עושה. לדוגמה. אז אני אומר לך, עשיתי את זה, ואמרו לי בסדר, ונתנו לי משהו יותר גדול. עשית אותו. עשית אותו.
רציתי לדעוק, אני יכול... אבל אמרנו שאתה צריך... אבל אני יכול. אבל אמרנו שאתה אומר להם, תקשיבו, אם אתם אומרים לי שאני סופרמן, גם מה שאני יכול לעשות, אני לא עושה, זהו. גם תגיד לי, תביא לי קוסם, אני לא מביא לך, זהו. אתה אומר, תעצור. אני אומר, אני רוצה להמשיך. רק עם הידיעה... כמה אתה רוצה שהם לא יחשבו שאתה סופרמן? כמה זה חשוב לך? מאוד חשוב. יפה. אז תגיד לו, אם אתה עוד פעם אחת מבטא, רומז, מעביר מסר, כלשהו, כאילו... יש לי יכולת בלתי מוגבלת, גם מה שאני יכול לעשות, אני לא עושה. לא, אבל הביטוי שלהם להגיד שאני סופרמן, זה... שמעת מה אמרתי? כן, אבל אני אומר, הם לא אומרים את זה במילים. הביטוי שלהם זה לתת לי יותר פרויקט. לא, זה לא נכון, זה לא נכון. כל זמן שנותנים לך פרויקטים שאתה יכול לעשות, אז זה סבבה. אבל איפה קיבלת את התחושה שהם חושבים שאתה יכול לעשות עד אין סוף? אני אגיד לך משהו יותר... אתה הבנת מה שאלתי? אני אגיד לך מה שאלתי? לא, אל תגיד לי את האמת, תגיד לי מה שאני שאלתי. אם נותנים לך משימות שאתה יכול לעשות, אז בסדר, שיבנו לך. אבל איפה העבירו לך את התחושה? למה יש לך תחושה שתכף רוצים לבקש לך משהו שאתה לא יכול כבר לעשות? כי אני אגיד לך, אני אגיד לך את האמת. לא? כי הם נתנו לי דברים שאני לא יכול לעשות ועשיתי. אז תמיד ככה, אמרנו. דברים שידעתי שאני לא יכול לעשות, שאני לא יודע מה לעשות. אז מה יתברר? אז מה יתברר? שאתה יכול לעשות. זאת אומרת שהם לא בסדר, אז אתה לא בסדר. אתה בפרדוקס, מצד אחד אתה מקבל המון קרדיט על זה שאתה כאילו סופרמן בעבודה, מצד שני... שאני לא רוצה אותו בשום פעם. כן, מצד שני, כיף לך מכל רגע שזה ככה, וכו' וכו' וכו'. כיף לי מהאתגר, וכיף לי מהזה, אין לי מה עם זה, מהסיכון, מהזה, אני בכיף. אתה אומר, אבל בלי מחויבות. לא, רק תדעו שאני כאילו... שאני לא מבין בדברים האלה, אבל אני... כמה חשוב לך שהם יבינו את זה? מאוד. אתה מוכן אפילו להתפטר? אם זה... אם ימשיכו להתייחס אליך ככה? כן, כן. עוד פעם אחת שתביא לי משימה שאני אומר לך שאני לא יכול לבצע, אתה אומר, הוא אגיד לך כן, אבל אתה מבצע בסוף. תגיד לו, נכון, אבל אני מחליט מראש אם אני יכול לבצע או לא, אם אני אומר שלא, אז לא. אל תבדוק, אל תנסה להוציא ממני את מה שאני יכול. זהו, אתה תציב את הגבול. אז לא אומר בעיה, כי מה שאתה חושב שאתה לא יכול... אתה פשוט צריך להרגיל אותם, לא, התשובה שהיא אחרת. אתה צריך להרגיל אותם שיש דברים שאתה לא יכול לעשות, ובזה יפתר הבעיה. אבל עד עכשיו עשיתי דברים שאני לא יכול לעשות, אני חושב שאני לא יכול לעשות. אתה צריך להרג שיש דברים שאתה לא יכול לעשות, ואז הם פשוט לא יחשבו יותר שאתה סופרמן. אם כל פעם שאומרים לך תעשה, אתה עושה, אז אתה סופרמן. אם אתה תצרוב להם במוח על כמה דברים שהם יבקשו, גם שאתה יכול או לא יכול, לא משנה. לא, זה אני לא יכול. ותתעקש על זה שאתה לא יכול, ולא משנה מה אתה לא יכול. אז אני שקר, אבל... אז מה אתה מעדיף? תראה, היה מקרה ספציפי. אז מה אתה מעדיף? אז מה אתה מעדיף? אני רק רוצה את התחושה... רגע, איך אתה יודע שאתה לא סופרמן? לא אתה סופרמן? הנה, עובדה שעד היום, כל מה שאמרו לך עשית, נכון? כן, אבל סופרמן... רגע, נכון שמה שאמרו לך עד היום עשית? בפוקס. יא? אני אומר לך בפוקס. נו, אז אולי אתה סופרמן בפוקס. אז מה הבעיה שלך? אלא מה, אתה אומר, לא, אני בטוח שיש לזה גבול, ואני בטוח שמתישהו ייגמר המזל, ואני בטוח שמתישהו אני אסבול על זה שנגמר המזל. יפה. אז אם זה, אתה ממש לא רוצה להגיע למצב שלקחו פרויקט גדול ואחר כך האשימו אותך כי אתה לקחת אחריות וכי למה לא אמרת לנו מראש שאתה לא יכול, אז אם מספיק חשוב לך, אז מראש תעשה שלושה דברים, תגיד אני לא יכול, ואז, מה, הוא גם לא יכול? כן, יש גם אופציה שהוא לא יכול. אז זה כבר מסתדר. אם אתה לא מוכן לשלם את המחיר הזה, אז אתה יודע. אז הצור שלי, אני מודע לזה, ויש דברים שאני זה, ויש דברים שכן העברתי הלאה, או כן, אבל יש דברים מסוימים, שביקשו ממני לעשות, ואמרתי להם, חבר'ה, אני לא מבין בזה, אני יכול לנסות. והצלחת. והצלחתי. אז הוא מוכן, תנסה אותם, אז מה הבעיה? רק הרוטינה הזאת קורה כל הזמן, קורית כל הזמן. אז מה הבעיה בזה? כי אתה מפחד שזה ייגמר. שזה גודל וגודל. אז מה שאתה עושה פעם הבאה שאומרים לך, תבדוק לנו איזה משהו, אומר, תקשיב, זה לא התחום שלי, אני לא מתעסק בזה. זה מה שאני אומר. אבל לך, אבל תנסה, יגידו לך, מה? זה מה שאני אומר, אבל אני מסוגל. מסוגל לבדוק, זה בעצם אני סופרמן. אני לא מסוגל לבדוק, לא רוצה לבדוק, לא מעוניין לבדוק. סבבה, אני יודע מה אתה אומר. אני רוצה להגיע אבל למצב של פשוט יאשרו לי. בסדר, אבל לא הכל מושלם. אני מסביר לך, בהתחלה תלך איתם בקטע של, תקשיב, זה לא התחום שלי, אני לא מתעסק בזה. אחרי שהם הבינו שאי אפשר לסמוך עליך בעיניים עצומות, ירד ממך לחץ, עכשיו תגיד לו, טוב, בוא ננסה, הנה, אין בעיה, בוא תן לי לנסות. אבל אז אתה מרגיש שזה מתוך בחירה, לא מתוך שאתה חייב להצליח. אני יכול לתת עוד פעם אחד שאני אמרתי? כן. אני חושב ש...
זה בעצם עניין שכמה שאתה תעשה דברים יותר גדולים, אז בסופו של דבר זה מעצמו כבר יקרה שבהמשך הפרויקטים, כל הדברים שאתה תעשה הם יהיו בגדר ה... טוב, זה ברור, זה רק הולך לגודל. טוב, לא משנה, אתה הבנת אותי? אם כל פעם שבקשים לך, תגיד, טוב, אני לא יודע, אבל תן לי לנסות ותצליח. אתה לא יודע, תן לי לנסות ותצליח. אתה לא בעיה, אתה מסבך את עצמך, זאת האמת. אתה מציע לי לעצור את זה? אתה לא מכיר את זה, נגיד, עכשיו אני מביא את הדימון, נגיד שאתה יוצא עם מישהי, ואני אומר, אני אקנה לך, אני אסדר לך, אני אקנה לך, אני אסדר לך, אני אקנה לך, אני אסדר לך, עד שפתאום אומרים לך, טוב, תקנה לי בית, איפה אני אקנה לך בית? אתה מבין? אבל אתה כמובן אמרת שתקנה, למה אתה לא קונה בית? אבל אם היית דברים טוב, זה אני לא רוצה, אני לא יכול. אוקיי, תבין פרופורציה. אבל אם אתה לא יכול, אז אני אלך למישהו אחר, אני אמצא מישהו אחר. תלך למישהו אחר. אף על פי כן, באופן יחסי אתה יכול יותר מאחרים וכו' וכו', אבל אם מישהו חושב שאתה סופרמן, אומר לך, טוב, אם אתה לא סופרמן, נלך למישהו אחר, אז תחפש את סופרמן. אני לא סופרמן, לא רוצה לקחת את התפקיד הזה. אבל אם הוא לא מאמין לך, נגיד הוא ראה בכמה פעמים שאתה עושה את מה ש... אז תראה לו כמה פעמים שלא. לא. הוא יודע כבר שאתה יכול, כאילו, הוא יכול לעשות... על מה שאתה כבר יכול, על מה שאתה כבר יכול, אתה לא יכול להגיד אני לא יכול לעשות דאונגרד, אבל יש דברים שאתה עוד לא הראית שאתה יכול, אז תעצור בהם. הבנת? אבל הוא חושש בעצם... הבנת אותי רגע, אתה הבנת אותי? מה שכבר הוא הוכיח שהוא יכול, הוא לא יכול פתאום להגיד טוב, אני לא יכול, אבל כבר ראינו שאז אתה עושה את זה. אבל אז זה חשוב ממנו עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. את אותם דברים? כאילו שמים אותו באותו מקום כל הזמן. לא, קודם כל דברים חדשים, קודם כל דברים חדשים, הוא יכול להגיד לו, אוקיי, זה אני כבר לא מבין. עכשיו בהתחלה זה יהיה לו קשה, כי הוא הרגיל אותם לקבל, פתאום הוא הרגיל אותם לא לקבל. דבר נוסף, גם על משהו שאתה כבר יראית שאתה יכול, אתה יכול להגיד, אוקיי, הייתי יכול, עכשיו אני לא יכול כי. אם זה נימוק מספיק טוב, אתה תתעקש על זה, יאמינו לך. אני אגיד לך איפה את...